תשובה מסודרת. אני גם להוציא תשובה מסודרת. תמיד אשמח לעשות את זה. אני רק רוצה להבין, זה נעשה באיזושהי התייעצות או בשיח. אתה ישבת פה אתמול, אני מבין גם עם אשטון וגם עם טוני בלר, ובכל זאת הנוסח הזה הוא לא איזו הפתעה מוחלטת. אנחנו שמענו על הרעיונות האלה. מתקיימים קשר אפילו קודם כל הדוק מאוד עם האמריקאים. בניגוד למה שנאמר לנו, שהייתי לפני 4 חודשים בוושינגטון, יש קרן דברים בארצות הברית, וחכו לספטמבר, אין קרן בארצות הברית, יש שיתוף פעולה מאוד הדוק איתה, וספטמבר לא בדיוק את צעקתה, אבל אנחנו נמעט הרעיונות, אבל אני חושב שאם הכוונה היא להיכנס למשא ומתן רציני, ללא תנאים מוקדמים, אני חושב שזה דבר מבורך ודבר חשוב. גם עם אירופה ורוסיה נכנסות עכשיו בדלת הראשית לתמונה יותר מאשר ארצות הברית, אז פחות מארצות הברית? אני חושב שזה באמת הולך